בדמיון שלי, הדרך להגיע ליציבות, אולי חוזק, זה לדעת לעמוד על בסיס איתן. זאת אומרת, אם אני מצייר את זה בציור, אז אדם יכול לבחור לעצמו על מה הוא דורך, על קרקע מוצקה, או על קרש רעוע, או על מקום אחר. אתה מחליט איפה אתה מניח את הרגל, ומשם אתה קונה יציבות, כן? ככל שאדם מניח את הרגל במקום יותר יציב, אז ככה, העמידה שלו יציבה. אם אדם מניח את הרגל על משהו רעוע, אז מה שהוא יעשה, הוא תמיד יהיה רעוע. באופן פלסטי כל אחד מבין, נכון? באופן גופני כל אחד מבין מה פירוש לעמוד על קרקע יציבה, או מה לעמוד על קרש לא יציב, נכון? אז ככה זה גם בנפש. השאלה היא, הדרך לקנות יציבות זה לעמוד בנפש על מקום יציב. כשאנחנו עומדים בנפש על מקום יציב, ככל שהוא יותר יציב, ככה היציבות שלנו יותר חזקה. אבל איך עומדים בנפש שלנו? עכשיו השאלה המתבקשת, איך עומדים בנפש למקום יציב? אני חושב שהתשובה לזה מתקשרת לשיעור שהיה בשבוע שעבר או לפני שבועיים, על הדבר שאולי הכי בסיסי, הכי בסיסי בחיינו כפרט ובכן, זה המשפט הראשון שאנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. וכשאדם מתחבר לנשמה הטהורה שלו, זאת אומרת, הוא עומד עליה. הוא עומד על הנשמה הטהורה, אז הוא עומד על המקום הכי מוצק, הכי יציב, הכי טהור שבעולם. גם אם הוא עושה שטויות, כן? הוא נמצא במקום יציב. ותמיד אומרים, זה מה הדבר דומה? שוב, משל, אבל זה משל פלסטי מדי. כשאדם נמצא ברכבת שנוסעת לארץ ישראל, הוא ברכבת הולך אחורה. אז אתה הולך לקרון האחרון, בסדר? בחרת ללכת לקרון האחרון, אבל זה לא כל כך משנה. אתה דורך על הרכבת הנוסעת לארץ ישראל, אז גם תלך לקרון האחרון וגם תהיה בקרון הראשון, אתה ברכבת, אתה נוסעת למקום הנכון. בחרת להציב את הרגל שלך במקום הנכון. השאלה היא איפה אדם בוחר להציב את הרגל שלו. אם אדם בוחר להציב את הרגל שלו לנשמה הטהורה, אז גם אם חלילה אדם עושה חטאים, כן, הוא יושב על הנשמה הטהורה. וזה נותן לו המון יציבות. זה בצד הפרטי של הבן אדם. יש גם צד כללי. מופיע ב... מופיע בפרשת ניצבים, כשמשה רבנו עוזב את עם ישראל, אז הוא אומר להם, זה משפט מאוד מעניין, אתם ניצבים היום כולכם. מה זה ניצבים? עומדים, נכון? איך אתה קונה יציבות? זה כל הפרשה, פרשה קצרה, ואחת הפרשות הכי משמעותיות, שהיא מתארת לעם ישראל, איך אתה קונה יציבות? וזה חשוב לדעת שכשאדם קונה יציבות, יש לו המון כוח. מספרים, למשל, לא יודע אם זה נכון, על איזה פילוסוף או לא יודע, חוקר טבע שאמר, אם תיתנו לי נקודת אחיזה אחת מחוץ לעולם, אני יכול להרים את העולם. יש לך משהו יציב מחוץ לעולם, אתה יכול ממנו להרים את כל העולם. כן? מי אמר את זה? לא משנה. אמרו שאמר, אריסטו אמר את זה, לא יודע מה שאמר את זה, לא משנה, זה לא נפקא מינה כל כך, אבל זה אמיתי.
אם יש לך נקודת יציבה אחת, אתה מסודר. אתה מסודר מכיוון ש... תמיד אתה חוזר למקום הזה, תמיד יש לך את העוגן הזה. אז מה זה, מה נאמר בפרשת ניצבים? יש את ההסבר מדהים, אני... אחרי שקראתי את ההסבר הזה, אני תכף אמר לכם אותו, אני פשוט הרגשתי שחיי השתנו. יש בחיים נקודות כאלה שאתה אומר, אירוע מכונן, כך קוראים לזה. אבל זה באמת נכון. זאת אומרת, יש לפעמים, כשאתה מגלה איזה פירוש, איזה תובנה, זה פשוט מעלה אותך קומה. אז הפירוש שאני הולך להגיד לכם עכשיו, זה אחד הפירושים שפשוט העלה אותי קומה. זה הפירוש שכותב אור החיים הקדוש על פרשת ניצבים, מוזמנות לקרוא. הוא כותב שמה, מה, יש שמה כתוב, תיזהרו, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבוא פונה עם השם, שורש פורר ראש ונעל, פורר ראש ולענה. זה לא, זה לא, עדיין לא ראש ולענה, עדיין לא רעל, אבל יש פה איזו נקודה שהיא שורש שעלול לצמוח ממנה רעל, ומי שיפול בה, לא יובה השם סלוח לו. כן? אבל מי שיזהר מהשורש הפורר ראש הזה, גם אם הוא חטא, יובה השם סלוח לו. אוקיי? אז מה זה הדבר הזה? הוא מאוד פשוט. זה הרכבת שדיברנו עליה קודם. זה המקום שאתה מציב את הרגל שלך. זאת אומרת, אם אתה חלק מעם ישראל, אתה חלק מעם ישראל. אתה חלק מעם ישראל, גם אם חלילה חטאת, בסדר, נפתור את הבעיה, נרחוץ את הבגד, נסתדר איכשהו. זה לא, אתה חלק מהמערכת. אבל אם אתה לא חלק מעם ישראל, שום דבר לא יעזור לך. גם אם אתה עושה, לא יודע מה שאתה עושה. ניתן משל ככה, מאוד צבעוני. אנחנו יודעים שביציאת מצרים יצאו חלק וחלק יישארו במצרים, נכון? אלה שיצאו במצרים, עשו מלא חטאים. נכון? ובסוף, או הם או הבעלים שלהם הגיעו לארץ. למה? אתה חלק מעם ישראל, גם תעשה עגל, וגם אם תחטא בחטא המרגלים, וגם אם מתעוננים, וגם פה וגם שם, בסוף אתה חלק מאלה שהגיעו לארץ ישראל. אבל אם אתה בחרת להישאר במצרים, גם אם תאכל כשר בפסח, ותאכל בדץ, ותאכל ותניח שתי זוגות תפילין, ואתה עושה מה שאתה עושה, זה לא רלוונטי. אתה, על הרכבת אתה לא נכונה. כשאתה על הרכבת הנכונה, גם אם אתה עושה טעות, אתה עדיין ברכבת הנכונה. ואם אתה לא על הרכבת הנכונה, גם אם אתה עושה את כל המעשים הטובים, בסוף תגיע ליד הלא נכון. לכן השאלה, איפה אתה מציב את הרגל שלך? אומר האור החיים הקדוש, אומר משה רבנו לעם ישראל, תישארו על הרכבת הנכונה, גם אם תעשו טעויות, נסתדר בסוף. זאת היציבות. זה אתם ניצבים היום כולכם. זה יוצר יציבות לבן אדם. וזה מאוד משמעותי, כי אני אומר לכם, לפעמים אנשים מאוד נבהלים מחטא שהם חטאו. ובצדק, אדם צריך להיות, לעשות תשובה. אבל יש הלכה שאומרת, יש כמה הלכות שקשורות לזה שאומרות, אחת מהם, שלא אומרים וידוי פעמיים. יש דעה בהלכה שאומרת שחטא שפעם התוודת עליו, וחזרת עליו בתשובה, אל תתוודע עליו פעם נוספת. חלס, סגרת את הפינה, שלום, תרוץ קדימה. כאילו, מה אתה עוד פעם מספיק? כאילו, סגור. הלכה לא ככה, אבל זה מופיע בשולחן ערוך. וזה חשוב להבין. חשוב מאוד להבין ש... אנחנו לא באנו פה להתעסק עם החטאים, כן? ולא לאכול את הלב על החטאים, ממש לא בשביל זה. אנחנו עדיין לא בשביל זה, נמצאים במקום, עיקר העבודה שלנו זה לעמוד על הרכבת הנכונה. אז זה הפירוש שראיתי של אור החיים, שמסביר את היסוד הזה, בעיניי זה סיפור מדהים.
יש איזה דבר משלים, שראיתי אותו פעם, שכתוב שאברהם אבינו יושב בפתח גיהנום. זה המקום שאלוקי, שאברהם אבינו בחר, ביקש מהקדוש ברוך הוא להיות בו. כולם אומרים, איפה נמצא אברהם אבינו בעולם העליון? בטח במקום הכי עליון? ממש לא. הוא נמצא בפתח גיהנום, ושם הוא עומד ליד השוער ואומר, כל מי שבא לפה עכשיו ויש לו ברית מילה, אין מצב שהוא נכנס. אם הוא נכנס לרגע ויוצא, אולי כמה רגעים ויוצא וזהו. ומי שהתחתן עם גויה, או שהוא לא עשה ברית מילה, אברהם לא מזהה אותו, והוא נכנס לגיהנום ו... וכו'. וכשלמדתי את זה, אני זוכר פעם ראשונה, לא קלטתי את זה, מה זה לא פייר כזה, מה אדם חטא, שלם, מה זה? והיה כצדיק הרשע? אבל זה ממש לא, זה משהו אדיר, משהו אדיר. אם אתה חלק מהברית שיש לקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, זה לא משנה עכשיו. אוקיי, אתה על הרכבת הנכונה. אם אתה על הרכבת הנכונה, אז גם אם יש טעות, ולא יודע מה קרה, ורבת עם הכרטיסן, ושמו אותך בתא מעצר אפילו בתוך הרכבת, אתה עדיין בדרך הנכונה. תראים, היו פעם אוניות שהיו להם תאי מעצר לאיזה נוסע שהתפרר. קורה, אתה עדיין, שמו אותך, אתה באונייה הנכונה, נוסעת לי על הסביבה, גם שמו אותך בתא מעצר. בסדר, אתה שם. אבל מי שמתנתק מהרכבת, קפץ החוצה מהרכבת, אז כשנבוא לא יעזור לו. גמרנו. וזאת היציבות. כתוב באיזה מקום, ראיתי הרב קוק כותב באיזה מקום, שהחיבור לעם ישראל הוא התשובה הכי גדולה. זה כתוב בגמרא באמת, כן? כתוב, יש פסוק אומר, נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו. זה גמרא אומרת, למי השם נושא אבון, מוכר למי שעובר על פשע. מי שוותרן, אתה ותרן, יוותרו לך. מה זה לשארית נחלתו? אומרת הגמרא, למי ששם עצמו כשיריים לנחלתו. זאת אומרת, במילים אחרות, כותב הרב קוק מסביר, וזה הפשט של המילים, אתה כמו חלק מעם ישראל, מנחלת השם. זה כל מה שאמרנו כל הזמן. אתה חלק מהעם, אז השם נוסע עבור ועובר על פשע. אתה לא חלק מהעם? בסדר. יש הלכה שאומרת שאחד מאלה שאין להם חלק לעולם הבא, זה הפורשים מן הציבור. זה אותו דבר. אני חושב, כל הפירושים בסוף הולכים לאותו כיוון. וזה אולי תשובה לשאלה שנשאלנו מקודם, איך אדם יוצר לעצמו יציבות? יציבות היא מונחת בשאלה על מה אתה עומד, על מה אתה יוצא, מה אתה יושב. אם אדם רוצה לייצר יציבות בחיים שלו, אז באופן פרטי, לדעת שהוא אלוהי נשמה של התביא תאורה. כן? ואם זה מדובר על עם ישראל, אתה יושב על מקום מוצק, על חלק על ברית אבות, על חלק מעם ישראל, הדבר הכי חזק. זה אגב קשור קצת לפרשה, שכתוב שבלעם בא לקהל את ישראל, ומחפש את החטאים ומוצא. לא חסר להם אחרי 40 שנה במדבר. הוא בא לקלל, והוא לא מצליח. כן? מה הוא אומר? לא מצליח. מה יעקב לא קבוע אלו, מה יזום לא זעם השם? כי מראש צורים הראינו מגבעות אשורנו. אני רואה אותם יושבים על צור. נכון? לא מצליח להזיז אותם. מה זה הצור הזה? חכמה לאמרו, זה ברית אבות. הוא לא מצליח. זה כל כך יציב וכל כך חזק, שאי אפשר להזיז אותם. גם שתקלל, זה לא פוגע. הם כל כך יציבים, כל כך חזקים, זה לא פוגע. זה הנקודה, אני חושב. אנחנו בני אדם. בני אדם הם בטבעם, יש להם הגבלה. היו באפר, יהיו אפר.
משלוק אחר אחר זה נשבר, יש לנו הרבה, כאילו, מה אנחנו כזה דיינו, זו אמירה נכונה. כן? אמרים שיש יותר היחס בין, בין כדור הארץ ליקום, הוא כמו בין גרגיר חול לכדור הארץ. כאילו, תעשו חשבון, קחו גרגיר חול מהזה, מכדור הארץ, כדור, כדור, גרגיר, מה זה כמו לכדור הארץ? כלום, נכון? אז יש יותר כוכבים ביקום מאשר גרגיר חול לכדור הארץ. כל כדור הארץ הוא כמו גרגיר קטן, נכון? ואנחנו, איפה אנחנו בתוך כל הזה? כלום, מה נפק תזכרנו? כלום, מה זה מה אתה? שום דבר. אף כזה כמו ימיו כצל עובר, נכון? זה צד אחד. צד שני, אולי אני, כן, שם השם נקרא עליך. אם אדם חי משם השם שנקרא עליך, איזה כוח זה? איזה עוצמה זאת? איזה עוצמה? איזה כוחות זה נותן לבן אדם? אגב, לא רק נותן לבן אדם, נותן לעם. נותן לנו כעם. לפי דעתי זה הדבר שהמקום שנותן הכי הרבה עוצמה. לדעת שאנחנו בתוכנו נשמה טהורה, לדעת שאנחנו נמצאים במהלך של הארת פנים של הקדוש ברוך הוא, לדעת שאתה נמצא במקום טוב, ברכבת הנכונה. אז גם אם אדם חלילה, כן, יהיה, נגיד, בארץ ישראל, בקצה השמאלי של המפה, עדיין הוא ברכבת הנכונה, עדיין הוא באונייה הנכונה. כל שכן אם הוא נמצא בקורון בקטר, הוא נמצא במקום שקשור לקטר, שקשור ללקוח שדוחף, הוא מושך את כל הרכבת קדימה. זה על אחת כמה וכמה הרבה יותר טוב. אנחנו נמצאים ברכבת הנכונה. אנחנו נמצאים בדור שבו כל כך הרבה, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו, כל כך הרבה מחזק אותנו. אנחנו השבוע היינו בגלל של האדמו"ר מחב"ד. אני, אחת השיחות האחרונות שלו, שאני גם הייתי נוכח שם, זה היה בחשוון תשנ"ב, כי מדומני שזה ממש, לא יודע, השיחה האחרונה, אבל ודאי בין האחרונות. הייתה שיחה מדהימה, שבסופה הרבי ליווה את האבא עליו השלום, את הרב, מהחדר שלו עד לאוטו. אמרו לי אחר כך חסידים שדבר כזה מעולם לא היה מעולם הרבי לא ליווה מישהו, אבל זה לא היה רק ליווי. אחרי שהאוטו נסע, אני זוכר את המעמד, כן? אנחנו נסענו. ואחר כך שמעתי שהרבי חיכה שם עוד יותר מרבע שעה, 16.5 דקות פעם הם ספרו עם סטופר. חיכה, עמד שם. עמד ולא זז, והאוטו נסע, והוא נשאר, ו10 דקות, רבע שעה, רק אחרי רבע שעה, רק אחרי שאולי האוטו שלנו הגיע למלון, אז הוא חזר לחדרו. ושאלו אותי שהייתי שם בחב"ד, למה זה? מה זה? לא משנה, אבל באותה שיחה, המיוחדת הזאת, הרבי אומר לרב משפט כמו כזה, אני זוכר את המשפט, הוא אומר, אנשים שואלים על המשיח, מתי יבוא המשיח, סוף הגאולה לבוא. והוא אמר, זה אין סוף הגאולה לבוא, הגאולה כבר כאן. היא עומדת על סף הדלת, רק תפתח את הדלת, תן לה להיכנס. והרב אליהו אמר לו, אין צורך, תשאיר דלת פתוחה. זה היה הדיון. אין צורך לפתוח את הדלת, רק תשאיר אותה פתוחה. אני יודע שהחבדניקים מתפלפלים להבין מה הוא אמר ומה הוא ענה לו. לא משנה, זה היה דו שיח. מאוד משמעותי להבין שאנשים לפעמים אומרים, איפה המשיח? מה התשובה? פה. רגע, מה פה? איך פה? יש לי אוברדרפט. מה פה? איך פה? הרי לא קמתי הבוקר לתפילה. מה פה? איך פה? כל מיני שאלות. זה לא חשוב בכלל. אם אתה מודע למקום שבו אתה נמצא, למציאות שבה אתה חי, להארת הפנים שאתה זוכה לה, נכון, יש עוד התמודדויות, אבל אתה שם.
זה כמו עם ישראל שיצא ממצרים, כתוב שכשהם עוברים בים סוף, לחלק מהם יש בכיס עבודה זרה. על זה נאמר, והמים להם חומה מימינם ושמאלם, רש"י אומר, אל תקי חומה אלא חמה. ים סוף התרגז, התפוצץ מכעס. אומר, מה זה הדבר הזה? אני נקרא לכבודכם, ואתם מחזיקים בכיס עבודה זרה? תזרקו אותם מיד! צודק הים סוף או לא צודק הים סוף? צודק לגמרי. אומר לה, קשוחו, תירגע, תירגע, הכל בסדר. מה הכל בסדר? לא בסדר! יש להם עבודה זרה בכיס! מה זה? לא צודק! לכבודך אני צועק! הוא אומר, זה בסדר, תירגע, הכל בסדר! מה בסדר? מי צודק? הים או הקדוש ברוך הוא? כנראה שהקדוש ברוך הוא, נכון? למה הוא צודק, הקדוש ברוך הוא? למה לא הים? הים העצבני, המלא חמה. למה הוא לא צודק? כי הוא מרגש שהוא, הם עכשיו בדרך הנכונה. נכון, יש להם טעויות. נכון, יש להם עבודה זרה בכיס. הם בדרך הנכונה, זה מספיק. אני רוצה לומר לכם איזה סיפור, גם כן אחד הדברים המכוננים שעברתי בחיים שלי, זה הסיפור הזה. יש גמרא במסכת קידושין, שאומרת כך, אבל זה גמרא שאחרי שתשמעו אותה, אתם כל החיים שלכם תהיו מלאי ביטחון. תהיו מלאי עוצמה, יציבות, כוח, אנרגיות מטורפות. תרשמו אותה, אל תאבדו מילה. יש גמרא אומרת, במסכת קידושין, כתוב ככה, ואל העולים מתל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואימר. זאת אומרת, זה פסוק בספר עזרא, שמתאר את העולים שעלו מבבל לארץ ישראל. כתוב שם שחלק מהעולים, זה עלו מתל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואימר, זה השמות של המקומות כנראה, ולא ידעו לומר, להביא כתב את יחסם עם בזרע ישראל, אם הם לא. זה פחות או יותר הניסוח, אני לא זוכר את המדויק, אבל זה פחות או יותר הגמרא. והגמרא מסבירה, מה זה תל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואימר? הגמרא שואלת, מה פירוש תל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואימר? זה שמות מקומות שנמצאים שם כאן בבבל, שמשם העולים לארץ ישראל. מה המשמעות? תשבו טוב על הכיסא. אומרת הגמרא, אלו אנשים שעשו מעשים כל כך רעים, עד כדי כך שהיה ראוי לחרוש את המקום שבו הם גרים, ולזרוע אותו מלח, כמו שהיה... סדום. מה? סדום. אבל, אמר הקדוש ברוך הוא, הרי הם חשובים לפניי כמו כרוב. כמו הקרובים. למה? מה קרה? איך? שאלה, לא? אנשים עשו מעשים כמו סדום ועמורה. והיה צריך להחריב את המקום הזה ולזרוע אותו מלך כמו סדום ועמורה. ואומר הקדוש ברוך הוא, הם חשבים לפני כמו קרוב, כמו הקרובים. קרובים, יש משהו יותר מכובד בעם ישראל. תגיד, אני יודע כמו המזבח, תגיד, לא יודע כמו הזרות, כמו, לא יודע מה, כמו ירושלים. כמו הקודש הקודשים, כמו הקרובים, הגזמה, לא? כן או לא? כן או לא? בוא נגיד שכן. מה התשובה? התשובה היא מאוד קשורה למה שאמרנו עוד עכשיו. מדובר באנשים שעלו לארץ ישראל, בימי בית שני, עם עדיין התנהגויות לא במקום. עלו לארץ ישראל. ברור שהמעשים שלהם לא במקום וצריך לתקן אותם, נכון? אבל האנשים האלה בסופו של יום הם היו אלה שפתחו את השער לבית השני. הם היו אלה שפתחו את השער לבית מקדש שהיה יותר גדול מהבית הראשון. הם אלה שפתחו את השער לבית המקדש שהוא ביטל את יצר את העבודה הזרה בעולם. הם היו השער לבית המקדש, שאמר לכולם, וואו, ירמיהו צודק, אלוקים הבטיח, מקיים.
עולם שלם שפעם בימי אחשוורוש אמר, וואו, אין אלוקים, אין כוח, לא מסוגל לקיים, הבטיח, כנראה חלש מדי, עוברים כך וכך שנים, הם אומרים, וואו, אלוקים באמת, הנה, הבטיח ומקיים. הם היו חלק ממהלך שעשה קידוש השם עולמי. עולמי. עכשיו איך נדון אותם? על השלילה שבחיים שלהם? או על החיוב שבחיים שלהם? אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, הרי הם חשבו לפניי כמו הקרובים. כי אתה בן אדם יכול לחשוב כמו הים. הם? מה? יש להם עבודה זרה בכיס? נשטוף אותם, נטביע אותם. או כמו שאמר המלך המקטרג, למה אתה מוציא אותם ממצרים? עליו עובדה עבודה זרה, עליו עובדה עבודה זרה, תטביע אותם, שלום. אמר הקדוש ברוך הוא, תירגע, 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 תירגעו, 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 הים תיקרה, אתם תוברים. אבל הים כועס וזה רותח, לא מבין. בטח היו כאלה אנשים שאמרו, כעסו, ריבונו של עולם, לא פייר, למה הם כמו קרובים, הם עשו מעשים שצריכים לעשות כמו סדום ועמורה. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? תירגעו. אני יודע מה אני עושה. הם חלק מקידוש השם עולמי. כמו שלא שברו בים סוף, היו חלק מקידוש השם עולמי. העבודה זרה בכיס? טוב, טיפול בהמשך הדרך. לא נפלו, לא נפלה בהמשך הדרך. אז אנחנו לא באותו מקום. אנחנו ודאי לא, אף אחד מאיתנו לא שייך לסדום ועמורה. אבל הגמרא מביאה את הדוגמה שאפילו אנשים שעשו כמו סדום ועמורה. כן? מה? וואו, נכון? בטח. זה לא אומר שהם צריכים להישאר שם חלילה, אבל זה אומר שזה נותן ביטחון. נותן נציבות. אתה אומר איפה אתה חי? אני חי פה במדינת ישראל. אז יש מצעד להט"בים. חלאס, יאללה, תירגע. לא, צריך להחריב את המדינה, לסגור אותה, להקים משהו חדש. יא חביבי, אתה מדבר כמו הים. העצבני. רגע, זה יעבור. אנחנו בתהליך. מה קרה? יהיה בחירות, זה על השלטון. לא, זה על השלטון, זה על השלטון. לא יודע. הוא אמר, מה קרה? כאילו מה? הרכבת נוסעת, אנחנו בתהליך. אני אספר לכם סיפור, היה לי פעם עם הבן שלי, עמיחי, הבן הבכור. יום אחד הוא מגיע הביתה, מה זה עצבני? אמר עמיחי, מה קרה? אבא, אל תשאל, אי אפשר, זה... מה קרה? שתי כוס מים, תגיד מה קרה. הוא אומר לו, היה לי ויכוח עם איזה אחד נטור הקרתא. נו, מה היה בוויכוח? תספר לי. שב, שב. קיצור, אני מושיב אותו, שותה כוס מים. הוא אמר לי ככה, והוא אמר לי ככה, והרב יום סטמר וסוטמר וזה, ופה ושם. ואיך אפשר לומר דבר כזה, וכפיות טובה, הקדוש ברוך הוא וזה, ומתעצבן. ככל שהוא יותר מתעצבן, אני יותר צוחק. הוא יותר מתעצבן, אני יותר צוחק. הוא לגמרי מתפוצץ, אני לגמרי צוחק. אמר לי, אבא, מה קרה פה? זה כל מה שלימדת אותנו כל החיים. אמר לי, למה אתה צוחק? וזה נגיד לך, גם אתה תצחק. תגיד, הוא אומר לי. איפה הוויכוח הזה היה? אמר לי, פה, וזה, היה לי איזה רחוב. אתה יודע, בירושלים? אני אומר לפניי. איפה הייתי איזה גר? אמר לי, בירושלים. ומה הוא עושה בירושלים? נשוי, יש לו ילדים, והוא לא מתורה. מה אכפת לך מה שהוא אומר? תראה משהו, תראה את המציאות של החיים שלו. הוא חלק מעם ישראל, הוא חלק מקיבוץ גלויות, הוא חלק מבניין ירושלים. עזוב את מה שהוא אומר. תראה מה שקורה. אתה לא מבין שזה מצחיק? הוא חלק מיציאת מצרים, ויש לו בכיס כעבודה זרה. אני זוכר שפעם, איזה סיפור שהיה, אני זוכר את זה כמו היום. אני זוכר, זה היה יהודי שעלה מרוסיה, ממש, הראשונים שעלו, מהראשונים שעלו, כאילו מהראשונים שעלו. והוא היה גר בירושלים, מתפלל ממש,
היה גר ליד המקום, ליד בית כנסת שאנחנו מתפעלים בו. ואני, כל ישראלי, כל עולה מרוסיה, זה אבא שלו קודש קודשים. לא יאומן, אחרי כל כך הרבה שנים שבהם היה מסך הברזל סגור, והנה בן אדם עולה. ובינינו, כל אחד כזה היה ממש פלא מהלך. אנחנו באים לדבר איתו, אני זוכר, היינו שני ילדים קטנים, אני ואחי, לא זוכר בני כמה היינו. הוא היה מבוגר. ושאלנו אותו, תספר קצת מה היה, תספר. ואז הוא אומר, מאיפה באתם? בית כנסת, מה אתם עושים? פעלים. אין אלוקים, עזוב. כל שטויות וזה. טוב, מה שלימדו אותו ברוסיה. ואני מסתכל עליו, והייתי ילד, אני זוכר את זה, אבל כמו היום. יש לך פתאום דואליות כזאת, כן? והוא מסביר לי למה אין אלוקים, כאילו את כל מה שהוא למד בבית ספר במוסקבה, לא יודע איפה הוא היה. אבל הוא פה בארץ, והוא עשה עלייה. והוא גר בירושלים. ואתה מסתכל, אתה אומר, תראה, באדם אחד, שני דברים. התודעה שלו אפס, והמציאות שלו מאה. כן? יבוא יום וגם התודעה תתחבר עם המציאות. אבל זה שני דברים שונים. אני זוכר, שאלתי אותו, הנה, אז למה עלית? אחר כך הייתי, אמרתי לעצמי, טיפש, מה אתה שואל אותו? כאילו, הוא לא במקום, הוא לא יכול לענות לך תשובה. הוא עלה מהנשמה, כן? לא מהתודעה. בתודעה הוא היה צריך לחזור, הלכת לרוסיה. הכוח הפעיל אצלו זה הנשמה. אני זוכר שהיו עולים שלו למרוסיה בגלים הגדולים, אז פתחו פה חנויות חזיר, חזיר. ובואו, אנשים התעצבנו, מה זה שיחזרו לרוסיה, מי צריך אותם וזה? ופעם שאלתי את הרב, האם אחת החנויות האלה ביקשו ממני לשים שם מזוזה? ואמרו לי, הרב, בוא תקבע שם מזוזה. חנות חזיר, אני זוכר. אני זוכר את המקום שלה. ולי היה ברור מה אני צריך לעשות. היה ברור לי כשמש. אבל את הביטחון שאלתי את אבא שלי. אמרתי, אם מישהו יגיד לי, יגיד לו, שאלתי את הרב אליהו. טוב, אני קורא לו, אבא, הזמין אותי לשים מזוזה במקום של חזיר, לשים או לא לשים? אמרתי, מה השאלה? בטח לשים. עברו לזה תהיה התשובה, כן? אבל אני ראיתי לשמוע אותה. הלכתי, שמתי בשמחה, אתה מזוזה באותה חנות. מה זה קשור? בסוף האנשים חזרו בתשובה, והחנות נסגרה, וזה ברור. אבל זה שני דברים. המציאות, אם אתה מודע לה, היא כל כך יציבה. אם אתה לא מודע לה, היא כל כך... לא יציבה. השאלה איפה אתה שם את המודעות שלך, זה איפה אתה שם את הרגל שלך, כן? זה המשל. אם אתה במודעות יושב על המקום הזה, גם גירוש גוש קטיף לא שובר אותך. כן. מה? איך נגיד בתחום יותר אישי של עבודת מודעות נגיד? כן. אז כאילו יש את הזרימה הזאת של לדעת שאני בדרך, אני בתהליך, אבל בכל זאת לא ראשון. כן. איך לוקחים את המקום הזה למקום האישי של מידות? אני חושב שהתשובה היא מתחילה מהידיעה שאין בעולם דבר יותר טהור מהנשמה. את יודעת שהנשמה שלך הדבר הכי טהור שבעולם, זה משהו אלוקי. הכי זך, הכי טהור, הכי נקי, הכי מאיר, ואין בו שום אפשרות לשום קטם. ומשם, וזה מעיין החיים שלך. זה הדבר הכי מעצים שיש. אין דבר יותר מעצים מזה. זה שנגיד, הבוקר קמתי פעם מאוחר, ולא בזמן שתכננת,
רצית להעיר פנים ובא לך איזשהו קפדה ואולי גאווה או משהו כזה. זה הכי קצף על פני המים. כי הדבר הכי משמעותי בהוויה שלך, הנשמה הטהורה, היא תמיד טהורה, היא תמיד קיימת. וממקום כזה, קל מאוד לך לנקות את הכעס, וקל מאוד לנקות, גם לא רק לנקות, אפשר בכלל לא לכעוס. קל מאוד להתמודד עם יצרים, קל מאוד להסתכל על, על, על המציאות בעין טובה. מה? איך כאילו קל לראות על היתרים, עליי? כי יותר קל לילד שהוא יודע שהוא טוב להתמודד מאשר ילד שחושב שהוא רע. זה א' ב' בחינוך, כן? איך אתה מחנך? אתה אומר, אתה רע, אתה רע, אתה רע, אתה אומר, אתה טוב, אתה טוב, אתה טוב. אתה אומר, אתה טוב, אז הוא מוכיח שהוא טוב. אבל זה גם יותר קל לעשות טוב. ואם אתה אומר לה, אתה רע, אתה בסוף תפיל את הצלחת, אני יודע, אתה תפיל בסוף את הכוס, היא תשפר בסוף, אני יודעת שאתה תשפור בסוף את הכוס, מה יקרה לכוס? תיפר ותשפר. והרגע שאתה מעצים את המקום הפנימי, זה גם פסיכולוגיה, אבל זה גם אמיתי. ברגע שאנחנו מודעים למקום הנפלא שלנו, באמת, אז קל, קל, יש ביטחון, יש אומץ, יש ידיעה שזה בסוף יהיה. אנחנו בסוף, איך אומר אור החיים הקדוש? ששבוע הבא ההילולה שלו. הגאולה תהיה אפילו אם ישראל יהיו ראשיהם גמורים חס ושלום. הגאולה תהיה אפילו אם יהיו ישראל רשעים גמורים חס ושלום. איך כותב? משיח בא, ירופלים תיבנה, ישע יהיו כולו בנוי, כל הערבים הלכו הביתה. זה הסוף. עכשיו השאלה איך זה יקרה. אוקיי, אם זה הסוף, זה הכל פשוט. סיפרתי לכם סיפור פעם שסיפר לי חבר. אומר שהוא נסע עם הרב לוינגר לחברון, לא בתקופה שהיה שם 850 אלף יהודים, אלא בתקופה שהיה שם פחות מ-850 יהודים. כן? והכל היה שם מלא ערבים, והוא סוחר שם איזה בית מלון בחברון, והוא שאל אותו, תגיד לי, מה נעשה עם כל הערבים האלה? והרב לוינגר מסתכל ואומר לו, איפה אני לא רואה? לאדם מן היישוב זה היה יכול להיות הזיה. היה יכול להיות הזיה. אדם לא ריאלי, אדם מנותק, אדם לא מציאותי. אבל לאדם, מי שיש לו את המבט הנכון, מבין שאין לך הסתכלות יותר יציבה מזה. מה אומר הרב לוינגר? אלוקים מכרת ברית, נשבע, הבטיח, אנחנו כבר במסלול, זה יהיה. אז הם, אוקיי, זמנית פה, בסדר. אז אני יודע שכל שנה נשאירו מפה כמה עשרות אלפים, ובסוף הכל יהיה בסדר. בלי העיניים האלה לא הייתה נבנית ירושלים, לא יוצאים מהחומות, לא היו עולים לארץ, לא כלום. אורחיים עולה לארץ, אורחיים עולה לארץ בשנת תקוף ג' תקוף ג' חצי מתושבי הארץ חלו במלאריה. מספר היהודים בארץ אולי היה כמה אלפים בודדים. השלטון בירופלם היה עוין יותר מדאש. כן? יהודים לא רצו לעלות. אורחיים הקדוש, המטאור הגדול, עובר בכל אירופה, לא יודע מכל אירופה, בחלקה המדינות, אומר להם, קומו ונעלה ציון. כמה עולים איתו? 300,000? 30,000? 3,000? 300? לא, 30, בקושי. היה יכול לחטוף את האבא של הייאוש, נכון? הוא מגיע לירושלים, ואחרי שנה הוא מת, פחות משנה. אז הכל הלך פייפה, נכון? אבל לא. ממש לא. אתה עומד על קרקע יציבה, אז גם אם זה מה שקרה, זה לא משנה. אתה חלק מתהליך של בנייה שבסוף 650 אלף יהודים בירושלים, היום. זה מאוד יציב. זה המקום הכי יציב שיש. אני סיפרתי לכם פעם את הסיפור על הרב טייכטל,
בבודפסט בשנת תש"ד. זוכר את הסיפור? להזכיר? זה סיפור מכונן, אני חושב. הכי מכונן שבעולם, ואולי גם הכי הזוי שבעולם. יותר מהסיפור של הרב לוינגר. יש מאמר שקראתי אותו, במקרה מצאתי אותו. הוא כותב אותו. שנת תש"ד זה השנה שבה שיא השואה, יהודי הונגריה כבר מגורשים לאושוויץ, ברכבות, בשיירות מוות, דבר נורא. ונשארו עוד יהודים שעוד לא גורשו בבודפסט, תש"ד, ליל הושענא רבה, במרתף של בית כנסת באמצע אירופה, והוא אוסף את הקהילה שלו ואומר להם, יש בתורה, הוא אומר, מקום אחד, בכל התנ"ך כולו שכתוב, שמחה גדולה מאוד. זה בספר נחמיה, וזה העולים שעולים 42 אלף לארץ, והם בוכים בראש השנה. ונחמיה ועזרא הופכים את המבט, למבט של שמחה, והם זוכים לשמחה, ובסוכות הם מגיעים לשמחה גדולה מאוד. למה? כי הם הצליחו להיות חלק ממהפך של דור של גלות, דור של גאולה. אז נכון, המצב הוא על הפנים, אבל במקום להסתכל על המצב של הפנים, הם מסתכלים על ה... הנה, אנחנו במקום הנכון, ומצליחים להגיע לשמחה גדולה מאוד. נחמד מאוד להסביר את זה על עזרא ונחמיה, בסדר? ואז הוא ממשיך ואומר, ליהודים שם, לב אירופה, תש"ד, אנחנו צריכים להיות כולנו פה עכשיו בשמחה, גדולה מאוד. אני קראתי את זה, התפרקתי. מה? מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע? מאיפה הכוח הזה? אתה בעוד כמה חודשים יהרגו אותך. ככה היה בפועל. אבל הוא מהמקום הזה כותב ספר, אם הבנים שמחה, שימו לב השם של הספר, בנים שמחה. והספר הזה בנה נפש למאות ואלפי אנשים. זה ממש רבי עקיבא. שלמרות שמסוף מסרקים את בשורו מסרקות את ברזל, הוא צוחק. למה הוא צוחק? כי הוא מבין שזה הכל תרנוסופיה, זה זמני. אלילות זה זמנית, והדבר היציב ביותר זה ירושלים. וכך בסוף, ובסוף הוא צודק. בסוף הגרמנים אינם, הנאצים התאדו, היטלר התאבד, אושוויץ זה שם דבר לרשעה, והעולם מואס בתרבות אושוויץ, והעולם מכבד את תרבות הם הבנים שמחה. אם לא כל העולם, עוד מעט כולם. איזה יציבות זה? איזה יציבות זה לעשות, לומר משפט כזה? זה ממש רבי עקיבא, זה ממש... וזה מקום, מהמקום הזה אפשר הכל לבנות. כי זה קרקע הכי יציבה, עליה אתה יכול להקים איזה גובה של מגדל שאתה רוצה, להישאר יציב. נכון שאין לכם שאלות? אני בטוח שאין לכם שאלות. אין לי ספק שאין לכם שאלות. יש. מאיזה הרבה כן. בהצלחה. הרב, אפשר ברכה גדולה? וואי, זה הכי טוב. למה, אני לא סובל שאומר לי, הרב, אפשר ברכה קטנה? לא, ברכה גדולה זה מתאים לי. יהיה רצון שכולכם תהיינה גדולות. שיהיה לכם נשמה גדולה. שיהיה לכם לב גדול. שיהיה לכם מעשים גדולים. שיהיה לכם משפחה גדולה. אמן. שיהיה לכם בני זוג גדולים. אמן. שתמיד תחשבו במוחים לגדלות. אמן. ותמיד יהיה לכם, תהיו אתם מעיין של ברכה. אמן. וכן יהיה רצון ולומר אמן.